מצביעה על קירות אטומים. איש מהשוטרים לא מאמין שיכול להיות יצור חי מאחוריהם. אינה מתעקשת שמאחורי הבטון הזה כלואות נשים. השוטרים מתחילים לשבור. התמונות שנראה עוד מעט לא קלות לעיכול. אם חשבנו שאנחנו כבר יודעים הכל על סחר בנשים, המציאות כאן מוכיחה לכולנו שאנחנו לא יודעים כלום. לפחות רבע שעה של דפיקות פטיש, זה כבר נראה אבוד. אבל פתאום נפער פתח צר בתחתית הקיר. בואי כבר! בוא פנימה, בוא! כן, תן לי לה. תן לי את הפנה! צחי! טוב, שתצא נשאל אותך. נו, תצאי כבר. מה אני עושה? תצא מהגבת, לא לספול. מה אתה דואג? התנהגות השוטרים בלתי נסבלת. לא ברור למה הם רודים בבנות ומשפילים אותן, כמו היו אחרון הסרסורים. זו אחר זו, 4 בנות שהיו כלואות בתוך הקיר לפחות 3 שעות. זה לא נגמר. אינה ממשיכה להצביע על מקומות מסתור נוספים. זה נראה יותר קל דווקא. בסדר, זה נפל. פתוח כבר. יצאו. אני אתאפס. בואו. יש שם אחת? תצא. בואו תצאו, בואו. בואי תצא. כמה אתם שם? תצא, כולם. את לבד? כמה יש פה? רק את? בכל 3 הקומות של מכון הליווי הותקנו פתחים נסתרים עם מנגנון הידראולי. הסרסורים לוחצים על שלט ידני שפותח אותם, חלק מובילים לדרך המילוט החוצה, המורכבים יותר שנבנו כדי להחביא את הבנות מהמשטרה, הם מעין צינוק שלתוכו דוחסים אותן והפתח ננעל מיד. רק השלט שבידי הסרסורים יכול לפתוח אותו, או ריסוק של הקיר. הבנות בעצם כלואות, בלי יכולת להשתחרר. מחבוא נוסף בתקרת עץ כפולה, על גרם מדרגות פנימי. כפתור או ששוברים? כפתור קטן. יש כפתור. איפה היום? לא. זוזי משם. זוזי. תיזהר, זה פוגע בה. רגע. כמה? יש פה 3. כמה יש פה, גברת? 10. 10? רגע, צודק. גובה הצינוק לא עולה על 50 סנטימטר. ככה? אוי! זה? נשמע זה? לא, דניאל. זוזי. שלומי. אתה גם רואה כמו תרנגולות שהיו בשקט. וואלי, מה זה הנעליים האלה? למי תופק פה, דני? אחרי הפרסומת אנחנו נשמע את תגובתו של מפקד ימ"ר תל אביב שעדיין נמצא איתנו לתמונות האלה, לא לפני שנחזור לחלק השני של הכתבה. השוטרים סוגרים את הלילה, הבנות יוצאות למסע חשוך לא פחות. עוד דקה נשוב. מתחיל המסע של הנערות עצמן, אם הן מחליטות להעיד נגד הסרסורים וסוחרי אנשים. הנה.
זוזי, זוזי. שלומי. אלה יבואו כמו תרנגולות שהיו בשקט. וואלי, מה זה הנעליים האלה? תביא תפק פה, תעלי! 9 בנות חולצו במהלך הפשיטה מהכוכים בקירות ובתקרה. כולן קורבנות סחר בנשים שעברו התעללות ועושק. כולן נענשות בגירוש מיידי. אם ידברו נגד המעסיקים כאמור, יגורשו אחרי תקופה של כמה חודשים במקלט. הן נענשות, אבל המכונים עצמם לא נסגרו, המשטרה לא הוציאה צו, אפילו לא החליפה מנעול. למה לא סגרתם את המכונים האלה שפרצתם אליהם? לי אין סמכות לסגור. למי יש סמכות? אין לי מושג. לי לא. לא יכול להיות שאין לך מושג. אין לי מושג. לא יודע. מתבצע שם פשע, נכון? כל לילה כבר תקופה ארוכה. נניח. ידעתם שאתם יוצאים למבצע כזה גדול עם מידע מודיעיני מוקדם, ידעתם בדיוק מה אתם הולכים למצוא שם, פחות או יותר גם את הכמויות. למה לא לצאת בצו שסוגר את המקום הזה? להקשות במשהו על מי שמפעיל אני אותו? לא בטוח שאפשר להוציא צו בכזה מקום. בררתם? א', אני לא בררתי, וב', שוב אני אומר, מדברת על מקום. המקום הוא לא הבעיה, הסוחרים הם הבעיה. בסדר, הסוחרים מפעילים את המקום, אם יהיה להם קצת יותר קשה להפעיל אותו, אני מניחה שאתה יודע, משהו ירתיע אותם. אז כמו שאת יודעת, טוב מאוד, אז במקום מקום אחר, אז יפתחו ב200 מקומות אחרים. אז בכלל לא תעשו את המבצעים שלכם, אם זה הרציונל. אני מחפש לתפוס סוחרי נשים, לא לתפוס מקומות. זה בסך הכל פעולת ראווה שנועדה להאדיר את שמה של המשטרה ולהראות שהם עושים משהו. אבל הואיל והביקוש קיים, ההיצע יחזור וכל אותם מקומות יפתחו שוב. כמה מלקוחותיו הנאמנים של עורך הדין שקלר הם סרסורים פעילים. על פי החוק מותר לעסוק בזנות בישראל, אסור לסרסר בה. החוק קובע עד 5 שנות מאסר על סרסרות או הפעלת מקום לזנות, ובכל זאת, המקומות והסרסורים פועלים בגלוי כמעט באין מפריע. במה שנוגע לסוחרי הנשים, דווקא נעשה בשנים האחרונות מאמץ אדיר ללכוד אותם ולהעמיד לדין. אבל שימו לב למספרים. בתל אביב בלבד נשלחו 166 סוחרים לכלא בשנים האחרונות, ובאותה תקופה גורשו מכאן 1,800 נשים שבהן סחרו. עד כמה אתה מרגיש שאתם מצליחים להשתלט על התופעה הזאת? השאלה שנשתלט היא שאלה שעוברת במשך הרבה מאוד שנים. זאת אומרת, מה זה להשתלט? אם דיברו בזמנו על אלפי נשים כאלה, אני מדבר על מאות בודדות. בתל אביב יש בכלל ממש מאות בודדות. אני מעריך שאין יותר מ-200-300 נשים כאלה. מה, בוא נספור רק את הגיליון הזה של המגזין האולטימטיבי למבוגרים בלבד? נו, תראה כמה יש פה. מה? תמונות. לא תמונות, טלפונים. ניסית פעם להתקשר, אנחנו ניסינו. לא. 50 כאלה מודעות, מתבר שכולם מורידים. בוא נעשה ניסיון. תעשה אצלכם, לא אצלכם. שלום. הגעתי לדרך מצוינת להתחיל את הערב ולסיים את הלילה. מה אפשר לקבל אצלכם? סקס? באיזה אופן? פשוט להגיע אליכם לדירה? איפה זה נמצא? אוקיי, וכמה זה עולה? 200. תודה. פרישמן 7, 200 ש"ח. אתה מכיר את פרישמן 7? אישית לא. במקלט נערכים עכשיו לקבל את הבנות החדשות שנתפסו בקירות המכון בפשיטה אתמול, ושהסכימו לשתף פעולה עם המשטרה. עד מתן העדות והחזרה למולדת, תקבל כל אחת מהן 140 שקלים לחודש, ואפשרות לעבוד באריזת סבונים, 18 שקלים לשעה. לבנות מותר גם לצאת לעבוד כמה שעות בחוץ, אבל לא בזנות. רובן מעדיפות להישאר בבית פנימה, פוחדות מנקמת הסרסורים. אחרי מה שאת יודעת שהם יכולים לעשות, המעסיקים שלך, נורא מפחיד לקום ולדבר עליהם. ואני תוהה מאיפה יש לך את האומץ. Эта цель меня преследовала с первого дня, как я попала в Мухон. Если бы даже прошло 10 лет, 20 лет, я бы все равно нашла способ сделать ему больно за всех, не за себя. סוחרי האנשים עושים הכל כדי להגיע אל הבנות כאן ולטרפד את מתן העדות. לפני שבועיים הצליחו להכניס למקלט חפרפרת, נערת ליווי שהם שלחו להסגיר את עצמה במטרה לשכנע את הנשים לא להעיד. היא נתפסה ונמצאת עכשיו במעצר,
אבל הפחד לא מרפא. פחד מהסרסורים, מהשוטרים, מהשיבה למולדת, ומהחברה שלנו, שכבר לא מחברת בין כבוד לאדם. יש צד מאוד מסוים שמשלם את המחיר באופן עקבי, וזה הבנות. הבנות האלה לא משלמות שום מחיר. א', כי הם שורות פה שלא כדין. למעשה הם הגיעו לפה שלא כדין, לא בהסכמת מדינת ישראל. כן, לרוב גם לא בהסכמתן. בדרך כלל רימו אותן, הבריחו